יש מקומות שנהגו להוציא ספר תורה לחתן תוך שבעת ימי המשתה ולקרוא בו בברכות קריאת ואברהם זקן. אולם ביום שאין מוציאים בו ספר תורה, אין להוציא ספר תורה במיוחד לקריאת פרשה זו, ובלאו הכי מנהגנו לקרוא פסוקים אלה אחר שהחתן מסיים את פרשת עלייתו בפרשת השבוע ובירך ברכה אחרונה, ושנהגו שאחד קורא פסוק מתוך החומש ועומד לידו קורא התרגום בפסוק בפסוק. ואין ספרדי המתפלל עם האשכנזים וכיבדו ולעלות מפטיר, יש לו לקרוא את ההפטרה במבטא ספרדי ולא לשנות ממבטאו הרגיל בו, ובפרט שאין לו לשנות המבטא זכרת שם השם. והאשכנזים יוצאים ידי חובת קריאת התורה במבטא ספרדי, וכן עלה הספרדי יקרא בעצמו ההפטרה בטעמיה, ולא יברכו ויקרא השליח ציבור האשכנזי. אפילו אם קורא אמו את ההפטרה בטעמיה בלחש, וכל שכן שאין העולה מפטיר, רשאי ליתן לשליח ציבור לברך ברכות ההפטרה ולקרוא ההפטרה, ולמי שעלה לתורה למפטיר הוא זה שצריך לברך ברכות ההפטרה ולקרוא ההפטרה. צריך לקרוא ההפטרה בכל רם, כדי שכל הציבור ישמעו את קריאת ההפטרה, ואף שכל הקהל צריכים גם הם לקרוא בפיהם את ההפטרה, מכל מקום ינמיכו את קולם לקרוא ההפטרה בלחש, ואוזניהם קשובות למפטיר הקורא את ההפטרה, ויש לקרוא ההפטרה אות באות, תיבה בתיבה, ולא לבלוע אותיות בקריאת ההפטרה, ואין למפטיר ליתן את קריאת ההפטרה לשליח ציבור, אלא זה שעלה לספר תורה ומברך ברכות ההפטרה הוא זה שיקרא את ההפטרה בעצמו וכמבואר. ולכן נכון שקודם עלייתו לתורה למפטיר ישנן ההפטרה בטעמיה, וכהן שכבר קנה עליית מפטיר במנחה של יום הכיפורים יש להתיר לו שיעלה למפטיר, ומכל מקום לכתחילה יש למנוע ממנו שיקנה עליית מפטיר שהעין ראו אחר לוי, אף אם אומרים אף על פי שהוא כהן. כשיש כהן אחד בבית הכנסת ורוצה לעלות בשבת גם לעליית כהן וגם לעליית מפטיר, מפני שיש לו יארצייט, לכתחילה אין לו לעשות כן, ובדיעבד שכבר קנה והוא מצטער אם לא יעלה למפטיר, מותר שיעלה גם לעליית כהן וגם לעליית מפטיר, ואין צריך להחמיר להוציאו מחוץ לבית הכנסת ולעלות ישראל במקום כהן, כגון עליית שלישי. לכתחילה לא יעלה לעליית מפטיר אפילו בספר תורה אחד, אלא אם כן אין שם מי שיודע לקרוא ההפטרה. אומנם אם אחד מהקהל קנה עבורו את עליית מפטיר במקום צורך, מותר לו לעלות גם לעליית מפטיר, אף אם יש שם מי שיודע לקרוא את ההפטרה. אבל בימים שמוציאים בהם שני ספרי תורה, אין להעלות בחיי גבלה. כשמוציאים שני ספרי תורה, כגון במועדים, ארבעה פרשיות וכדומה, אומרים שני קדישים, חצי קדיש, וימשך אומר קדיש, והתחיל בברכות ההפטרה, ימשיך בהפטרה. ויאמר הקדיש אחר סיום ברכות ההפטרה. ואם נתבלבל מחמת גערת הקהל, הפסיק באמצע ברכות ההפטרה, ואמר הקדיש, צריך לחזור ולברך שנית, את ברכות ההפטרה אחר הקדיש. קהל שיש להם רק ספר תורה אחד, ובשבת צריכים לקרוא בשני ספרים, גוללין את הספר תורה למקום הקריאה של המפטיר, אף שקראו בספר תורה אחד, צריכים לומר שני קדישים, האחד אחר סיום פרשת השבוע, וקדיש שני אחר קריאת ראש חודש וכדומה. קהל שיש להם רק ספר תורה אחד ונמצאו בו דיבוקים בפירודים רבים, יש להורות להם לקרוא בספר תורה זה עד שימצאו ספר תורה אחר, או עד שתקנו את הספר תורה שלהם. אבל לא יברכו על קריאתו תחילה וסוף, אלא יקראו פרשת השבוע בלי ברכה, יגעו לברך על ההפטרה, אין מזניחים אותם. כשיש אומרים שבברכות השבח
אין אומרים ספק ברכות להקל, וכדאי ומרן השולחן ארוך לסמוך עליו, אבל לכתחילה, במקום שאין מנהג, יש להורות להם שגם על ההפטרה לא יברכו, שספק ברכות להקל גם בברכות השבח. במנחה של יום הכיפורים ובמנחה של תשעה באב, שיש הפטרה והשלישי הוא המפטיר, אין לומר קדיש בין קריאת הספר תורה להפטרה, שמאחר והמפטיר הוא מחובת היום, ומתוך השלושה עולים לספר תורה, אסור לו להפסיק בקדיש בין הקריאה להפטרה, משום הפסק, אלא יאמר הקדיש אחרי ברכות האחרונות של ההפטרה. ואחר שיאמרו מזמור לדוד אבו לשם ונעלים, בעת החזרת הספר תורה, יחזור השליח ציבור, לומר קדיש לפני תחילת מנחה. ברכה ראשונה הנאמרת קודם ההפטרה חשובה כולה כברכה אחת ואין להפסיק באמצע הברכה וגם אין לענות אמן כי אם בסיום הברכה הוא בנביאי האמת והצדק. העולה מפטיר ובטעות קראו לו רק שני פסוקים וברך כבר ברכה אחרונה יחזור ויקרא שלושה פסוקים ולא יברך שוב ואם טעו וקראו לו רק שתי פסוקים וחצי וברך אין צריך לחזור ולקרוא לו עוד פסוק שבדיעבד יצא ידי חובה בקריאת שתי פסוקים וחצי. מי שברך על ההפטרה והתחיל לקרוא הפטרה אחרת והזכירו הקהל אינו חוזר לברך ולא הווה הפסק שספק ברכות להקל. ציבור שטעו והפטירו בנביא בהפטרה אחרת שלא מניין הפרשה לא יצאו ידי חובתם וצריכים לחזור ולהפטיר שוב בהפטרת השבוע אבל לא יברכו ברכות ההפטרה וכל זה כשברכו ברכה אחרונה של ההפטרה. על אב אחי יקראו גם הפטרה של פרשת השבוע ולאחריה יברכו ברכות ההפטרה. כשחל ראש חודש בשבת אין להזכיר בברכות ההפטרה ראש חודש כלל ויש לחתום מקדש השבת בלבד ואין לשנות כי בכן בשבת חול המועד סוכות ופסח שאין להזכיר בברכות ההפטרה אלא מקדש השבת בלבד. ומכל מקום אם טעה המפטיר והזכיר של חג סוכות בברכות ההפטרה אין מחזרין אותו. העולם ברכת מקדש השבת שבסוף ברכות ההפטרה וכן נוהגים החכמים הבקיאים בהוראה ועושה כן הרי זה חכם ומשובח וכן ראוי להנהיג. מצווה להדר לקרוא ההפטרה מתוך ספר ההפטרות הכתוב בכתב יד בקדושה על קלף ואפילו אם רק ליקוט הפטרות של שבתות השנה ואינו ספר נביא שלם ואם אין שם ספר כזה לקרוא את ההפטרה מספר נביא שלם בדפוס אשר לקרותה מתוך החומשים הנתפסים. ומכל מקום אשר נהגו בכל תפוצות ישראל לקרוא את ההפטרה בחומשים הנתפסים יש להם על מה שיסמוכו ומנהג קדמון הוא. כבר נתבהר לאל שמותר להניח ספר ההפטרות העשוי בגלילה כי אין ספר תורה בתוך ארון הקודש ליד ספרי התורה ואין בזה איסור של הורדת הארון מקדושתו שהוא מיוחד לספרי תורה. שלב בית דין מתנה עליהם וכן נהגו ולפיכר גם נהגו להצניע רימוני ספר תורה ויתר תשמישי קדושה בארון הקודש ומעשים בכל יום שכאשר נמצא בשעת קריאת התורה טעות בספר תורה או דיבוקים ופירודים מחזירים הספר תורה לארון הקודש אף שהוא פסול. אין להתיר להשתמש ברימוני הספר תורה להניחה בראש ספר ההפטרות שיש להגדיל מעלת קדושת הספרי תורה לקדושת ספרי הנביאים אלא יש לעשות רימונים מיוחדים לספר ההפטרות ויש בהם היכר. נכון שלא להגביה את ספר ההפטרות בשעה שמגביה ספר תורה להראותו לציבור כשהוא פתוח. ואף על פי כן אם נהגו להגביה ספר ההפטרות אין להרער על מנהגם. הנוהגים לומר פסוק גואלנו השם צבקות שמו קדוש ישראל לאחר סיום קריאת ההפטרה לפני הברכות אין צורך למנוע מהם הפסוק ואין השנות מן המנהג שהוא פסוק הבא לסיים בכי טוב ובדברי נחמה מהנביא. מי שנתחייב בברכת הגומל כגון שהיה חולה ג' ימים ונתרפא וכדומה ועלה לעליית מפטיר יברך ברכת הגומל אחר סיום ברכות ההפטרה. ספרדי שנקרא לעלות לתורה במנחה של תעניות
ציבור אצל קהל אשכנזים הנוהגים להפטיר יעלה לספר תורה ויפטיר בברכות. שאולם בית הכנסת גדול ורוצים להשמיע את ההפטרה בתשעה באב דרך הרמקול, וכן למנהג האשכנזים המפטירים בכל מנחה של תעניות ציבור. מעיקר הדין אין בזה כל מניעה, ואף היושבים בריחוק מקורא הפטרה ובלעדי הרמקול לא יכולים לשמוע את ההפטרה, אינם חייבים להתקרב לטבע לשמוע את קריאת ההפטרה מהמפטיר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.